Luffy, Luffy, Luffy. Tiffy, kakatown. תשמע מה, אז דודי, דודי, תני לי לתנות קצת. אתה אונליין, אתה תמיד אונליין. אוקיי, תקשיבו, חבר'ה, אנחנו החלפנו ביצים. תראו את איריס הראפריץ'. ביצים מסופסטון, שסיימתי את היפהפייה שמאחור, תעשה כאילו אתה עובר למפלים לצלם את זאתי בצהוב. בשביל מה? אבל כבר צילמנו אותה. ו... גם לפי אמי נשאר מפואר. אל תצלם אותה, חלקים שם בגרום אליו. אבל היא באמת מכוערת, אני לא רוצה גם לצלם אותה. רגע, אתה מרצה אותה שתמונה, נראו לי כבר בזמן. איזה נוף, יאללה. איתי, תעזור את המצלמה. אין לי אותי, אין לי אותי. שופי. בואו את זה. שופי, תסתובב, נו. בואו, הלך עם הכדורסל. איתי, תצטרף אל החבר'ה. איזה יופי. הנה ממטרות בחיי, ממטרות. עכשיו זה קנים שלא עושות חשבון וג'אז מסתר שכתוב זה לא פיצור אבל זה כמו שער נו, שער תמיד תתנרחל אצלנו כמה היא זמיר? נו זמיר.
גם אבא זמיר לא קטן בעצמו. את עולמי שחר עד מכל חיי. את עולמי את עולמי שלום מקרנף. אל תסרש. יש שעה? What about he doesn't charge? What? Can charge. What do you mean? זה פחד פה שני קרנפים. לילה טוב. בווידאו בשתיקה רועמת. Да. Да. Под канаш? Наш под. Нет. Да. Ина, салам хатих. Шалом لكل הצופים. כן. כן, ина קלוז אפ שלי. אוי, איזה יופי. כן. משהו מדהים. אלוהים. אוי, גלי תחת. חמודי. תביא לי שם את הדבר. טיפי, איזה חדר, יאללה, איזה חדר. אוי, זה זה גלי. איריס, זה נורא מעניין, יש עוד שמה גרביים. נכון? מה זה, שאני עושה משהו? אתה מצלם באמת? מי זאת הקופה הזאת שעושה ציף ציף? זה הבית שלנו. הבית שלנו לילה אחד. הופ, קופה. קופה יותר מהבית. בוא נראה, זה בבו, זה לא קוף. שלום. שלום. היי בבוניקי. זה הבית של הקופים. פה גרה משפחת הקופים. מה עם עוד? אבא בבול, אמא גורילה ובת שימפנזה. ושלושת הקופים האלה הולכים עכשיו לראות את הניירו. אתה יודע מה זה הניירו? הניירו זה הקרנף הלבן. רנו. רנו, נכון? רינו. זה לא נירון קיסר, זה רינו. וואלה, אתם לא יודעים אנגלית אתם. רינו. רינו. יאללה, בואו כבר, איפה שני הקופים הגדולים? טוב, בוא נקרא לקופים הגדולים. קלוז אפ, כן גילת. ביי כבר. גילת, התאפרת היום? שמואל מחכה לנו. מישהו הביא לי מה, באפלה מתוקה? לא. נעלתי, נעלתי, כן. מגיל, אתה רוצה סניקרס? You can say, because in Israel... סמי, how are you, סמי? He's good, funny. So far, so good. Now you can go. זה הרכב המגניב שלנו. קופה? שלום, אתה נשאר פה? מה איתך? אנחנו הולכים לראות קרנפים תכף נשוב. תודה, שלום לי. נראה אותך. מי בצד השני? אז אתה תיכנס פנימה. טוב, אני אחורה שאני. לשבת קדימה פעם. אני קדימה, חבר'ה, מה? עם חמש שעתיים הווסל שלך, הוא צילום יפהפה של בפלו עם שתי, איך קוראים לזה, ציפורים כחולות, למה גל התעסק בסניקרס שלו. יופי! מה יש לך להגיד? שוקולד, יותר חשוב. השוקולד, אה? שוקולד, שוקולד. זה עד שוקולד. תאמין לי, הנוער של היום. מי שקפץ זה גלעד. מה זה שם, יש שם משהו גובץ או שזה סתם? תעצור כבר.
size, and you can see the color also is different. Yeah. Also the body bisexual.